ערב טוב, בעזרת השם נעשה ונצליח, והשם עלינו ברחמיו ירוויח. חיים נחמן ביאליק, באחד העם, שניהם בקטנותם היו תלמידים בישיבת וולוז'ין, עם פאות מסולסלות. אבל במשך הזמן נדבקה בהם ההשכלה, ויום אחד הם הגיעו לבני הישיבה ואמרו להם שהם מאמינים שהם נוצרו מן הקוף. מה הראיה? אמרו, היה לנו ויש לנו עצם הזנב, ועצם הזנב זה ההוכחה שאנחנו באנו מהקופים. אמרו להם בני הישיבה, ואיפה הזנב? אז הם אמרו שהאדם הקוף בתקופה מסוימת הבין שהזנב מיותר, הוא הלך לכותל, שפשף, והוריד את הזנב. אז בני הישיבה אמרו, טוב, אדם שהורידו לו את היד, הילדים הנולדים לו נולדים עם יד, לא בלי יד. אז הבנים של הקוף ההוא ששפשף היו צריכים להיוולד עם זנב. מאיפה הזנב שלהם? אז הם אמרו, לא, כל המין של האדם הקוף בתקופה ההיא הבין שהזנב מיותר. כולם הלכו לכותל, שפשפו, ירד הזנב, ומאז זה נכנס לגנום שלא צריך יותר זנב. אז בני הישיבה אמרו להם, אם כל דבר שמבינים שהוא מיותר לא בא יותר בצאצאים, יש לנו סתירה לדבריכם. אנחנו 4,000 שנה כבר מורידים את העורלה בברית, וכל פעם נולד ילד חדש עם עורלה. טוב, יכול להיות שזה רק ראיה שהיהודים לא שייכים לקופים. אבל מה שבטוח, שחיים נחמן לא קיבל את זה, והוא נשאר קופיקו. אם אתם חושבים זה היה רק חיים נחמן, לא. עד היום מלמדים בבתי ספר ובאוניברסיטאות שמוצא האדם מן הקוף. זהו, מוצא האדם מן הקוף. יש כאלה שאומרים משהו אחר. אומרים שהאדם הוא תוצאה של פיצוץ. המפץ הגדול, סטיבן הוקינג, פיצוץ, היה פיצוץ, התפוצץ, התפשט, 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 עד שנייה בית ברבור. זאת אומרת, ככה נוצר העולם, או מקופים, המין האנושי, או מפיצוץ. בדרך הכי פשוטה להגיד שיש בורא לעולם, זה לא. למה? זה מחייב לקיים מצוות. ואם יצטרכו אנשים לקיים מצוות, אז הם יהיו דתיים, ואם יהיו דתיים, לא בשביל זה הקמנו את המדינה, בשביל שיהיו פה דתיים. אנחנו רצינו יהודי חדש. כמו שהיום אומרים, אחרי 50 שנה, יהודי בלי לאום, בלי לאום בתעודת זהות, בלי לאום, לא צריך לאום. תמחק את הלאום, לא להעליב את הגויים, תמחק, אל תגיד יהודי. פלא פלאות. בהיותי לומד בית ספר תל נורדוי בתל אביב, גם אני למדתי שמוצא האדם מן הקוף. אבל אני, המזל שלי, שיום אחד התעוררתי לבדוק. בדיקות פשטניות הוכיחו שאני לא. צלצלתי לדוד, לזה, לא סמכתי על ההורים. צלצלתי למשפחה, שאלתי, מה המשפחה שלנו המקורית? אולי עברתו אותה פה. כולם אמרו לי, יצחק, בטוחים. כמה זמן אחורה אתם יודעים יצחק? דורות, יצחק. בטוח לא בבון. אמרו לי, לא, יצחק. לא בבון. אז נרגעתי באופן פשוט.